אני רוצה ללמד אתכם טכניקה להקצפה של ביצים בשלמותם, יחד עם חלמונים, ועוד סוכר, במקרה שלנו אבקת סוכר. כדי שאנחנו נקבל תערובת בגמר אפייה, כמובן גם תפוחה וגם יציבה שלא תיפול ולא תצנח. הטכניקה הטובה ביותר להקציף ביצים בזמן קצוב, זה להוציא את הביצים מהמקרר חצי שעה לפני, וככה לקבל פשוט מאוד את הטמפרטורת חדר, ואני יכול להקציף בצורה מהירה יותר, גם אם אני לא עובד במיקסר במהירות מקסימלית, אבל עדיין לקבל קציפה תפוחה ואוורירית. הדבר הראשון שאני עושה, אני לוקח את הביצים ומכניס פנימה. מיד לאחר מכן, אני מכניס פנימה את החלמונים. משקל אינטגרלי, בילדינג בתוך המיקסר, לחיצה אחת על הסקייל, על הצורה של המשקל, 0 גרם, אני מכניס פנימה את אבקת הסוכר, תוך כדי גם אני שוקל. אני צריך להגיע ל-200 גרם. אחרי שהכל בפנים, אני מתחיל את פעולת המיקסר במהירות איטית ועובר למהירות בינונית עד גבוהה. סיימתי ללמד אתכם איך אני מכין את הקציפה, אבל אני רוצה ללמד אתכם איך אני מחבר את הקציפה הזאת לעוד חומר גלם. במקרה הזה יש לי שוקולד. שוקולד שלי כבר מוכן, נמס, זה אומר שהוא מעט חם ואפילו נוזלי. את הקציפה שהקצפתי אני לוקח ישירות מן הקערה לתערובת השוקולד. בגלל שהיא יותר נוזלית, מה שאני אעשה, אני לוקח מטרפה, ועם המטרפה, דבר ראשון אני מכניס מעט מהתערובת. מיד לאחר מכן אני מעט מקפל, תוך כדי סיבוב הקערה. הכלל הוא תמיד להעביר את הקל, את הקציפה הקלה, לכבד, לשוקולד. תוך כדי הסיבוב מאוד מאוד חשוב לשים לב לטכניקה, ויד שמאל מסובבת את הקערה לצד הנגדי, וזאת כדי ליצור פריקציה, ליצור פשוט חיכוך גדול יותר. זהו זה, תערובת שלנו מוכנה, תערובת הומוגנית אחידה ותפוחה. אנחנו למדנו להקציף ביצים, חלמונים ואבקת סוכר לקציפה בהירה ותפוחה, ויתרה מכך, למדנו לחבר את הקציפה הזאת ולשמור על הווליום שלה, יחד עם תערובת חמה כשוקולד, עם הקציפה של הביצים.